בוקר טוב חגית, מה שלומך? בוקר טוב רוני, הכל בסדר? יופי. את אצלנו פה במרכז לאיכות חיים, מתאמנת ב-TRX. TRX. כן, בואי תספרי קצת, בת כמה את? קודם כל אני בת 42. ומה את עושה בחיים? אני מורה. מורה למה? למדעים. איזה יופי, נהדר. טוב, כמה זמן את מתאמנת פה? נתחיל בזה איך הגעתי אליכם. הגעתי מהפלייר על הדלת. אוקיי. שיעור ניסיון. אוקיי. לא פתחתי אינטרנט שום דבר, פשוט רציתי לנסות תחום אחר של אימון, כי לא התחברתי אף פעם לכלום. זהו, פעם אחת הגעתי ונשוויתי בתהליך. אוקיי, מה את יכולה לספר? מיד באותו יום הרגשתי שכבר נפתחו לי הריאות ונפתח הגוף ונהייתי יותר יציבה, פחות עלה נידף כזה. ואחרי יום אחד של אימון כאב לי באמת הגוף, כמו שהזהרתם אותי. הרגשת שהגוף עובד? כן, אבל תמיד לקחתי את המשפט של ג'וד, יכאב לך הגוף ואל תוותרי, ולא ויתרתי, המשכתי לבוא. אחרי בערך חודש כבר הרגשתי מהפך משמעותי, ממש. הייתי עולה מדרגות קומה אחת והייתי מרגישה כבר שכואבות לי הברכיים, וכשכואבות הברכיים אז אני רואה את אמא שלי מולי, וכשאני רואה את אמא שלי מולי אז אני אומרת אוקיי, לשם אני לא רוצה להגיע. מחלות של ההתבגרות, לחץ דם גבוה, כבדות, משקל עודף, וזהו, אני בינתיים מתאמנת פעמיים בשבוע. מדהים. בשאיפה, להגיע ליום יום, כי זה באמת עושה טוב, זה באמת מחזק את הגוף. זה באמת נותן הרגשה מאוד טובה. לי אישית שהתחברתי סוף סוף לאיזשהו תחום של אימון, שהוא עובד על כל הגוף במקחת ובצורה מאוד עדינה. זאת אומרת, הקצב שלי הוא בשיעור, גם אם מישהו קצת מעלה או קצת מתחתה, אני לא לוקחת את זה קשה, אני בקצב נכון עם עצמי. יופי. זהו, אני לא ממליצה. תודה, תודה. תמשיכי להתאמן, זה הכי חשוב. איך את מרגישה? לא חשבתי שאני אעשה את זה אף פעם. מדהים. כמו בריאות, לא דבר. איזה יופי. לאן זה מחזיר אותך? לגלגל התלוי בחבל, על העץ, בפרדס, לחבר'ה של כיתת יסודי. מדהים. נהדר.